שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שראינו את ההגדרה ואת התיאוריה, בואו נתרגל קצת וקטור קורדינטות, נצא לדרך. תחילה נזכר כמובן גם בהגדרה וגם במשפטים, יש לי v מרחב וקטורי, יש לי b בסיס, כל וקטור אפשר לכתוב אותו כצירוף לינארי יחיד של אברי הבסיס v1 עד vn, וקטור הקורדינטות של w לפי הבסיס b הוא וקטור של המקדמים בצירוף הלינארי. וקטור הקורדינטות של w לפי בסיס b הוא הוקטור המקדמים בצירוף הלינארי. זה הכל. עכשיו בואו נזכר במשפטים שכבר ראינו. Okay. יש לי v מרחב וקטורים מעל שדה f, אז וקטור קורדינטות של w לפי בסיס b כלשהו, לא משנה איזה, הוא 0, אם ורק אם w הוא 0. אם יש לי שני וקטורים ב-v ויש לי שני סקלרים גמא דלתא ב-f, אז וקטור הקורדינטות לפי b של צירוף לינארי שווה לצירוף הלינארי של וקטורי הקורדינטות. והמשפט השלישי אומר שווקטורים w1 עד wk ב-V הם בלתי תלויים לינארית, אם ורק אם וקטורי הקורדינטות שלהם לפי בסיס b הוא בלתי תלוי לינארית ב-fn. זו הייתה התיאוריה. ועכשיו נראה כמה תרגילים. הנה התרגיל הראשון, v שווה ל-r3 מעל r, ויש לנו פה b ששווה ל-b1, b2, b3, איזשהו בסיס של v. שימו לב, זה לא הבסיס הסטנדרטי, אולם b1 b 2 שייכים לבסיס הסטנדרטי, אבל שיניתי וקטור אחד, זה כבר לא הבסיס הסטנדרטי, בסיס אחר. אנחנו רוצים לחשב את וקטור הקורדינטות לפי הבסיס b הנתון של... W שהוא 1, 1, 1, ושל U 1, 2, 3. למה אני צריכה לעשות את אותה עבודה פעמיים? למה יש לי פה שני וקטורים? עשינו אחד, הבנו. אהה, שימו לב, W הוא איבר בסיס. ברגע שיש לי איבר בסיס, החשבון הופך להיות קצת יותר פשוט, ואני רוצה להראות את זה. אוקיי, אז בואו נראה. אני יודעת, כמו שאמרנו, ש-W הוא איבר בסיס, ו-W הוא B3. ולכן, איך כותבים את W, כלומר את B3, באמצעות B1, B2, B3? נכון, לוקחים את B3 פעם אחת. במילים אחרות, W יהיה שווה ל-0 כפול הראשון, ועוד 0 כפול השני, ופעם אחת הוא עצמו. ולכן וקטור הקורדינטיות יוצא 0, 0, 1. וקטור קורדינטות של איבר בסיס זה איזשהו וקטור שמזכיר את איברי הבסיס הסטנדרטי. עכשיו אנחנו רוצים למצוא את של 1, 2, 3. מה אני צריכה לעשות? אני צריכה לקחת את 1, 2, 3, לכתוב כצירוף לינארי של b1 b 2 b3, ואז לקחת את המקדמים. תבדקו לבד שבשביל לכתוב את 1, 2, 3, באמצעות b1 ב2 b3 אני צריכה לקחת מינוס פעמיים את b1, מינוס פעם אחת את b2 ושלוש פעמים את b3. ולכן וקטור הקורדינטות של u לפי הבסיס b יהיה שווה למינוס 2, מינוס 1, 3, המקדמים בצירוף הלינארי. בואו נמשיך עם אותו בסיס, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, ונעבור לסעיף ב. מצאו v המקיים v לפי b שווה ל-1, 2, 3. אהה, נראה לך שפתרנו את זה כבר בסעיף הקודם. גם שם היה 1, 2, 3, אבל אל תתבלבלו, הפעם וקטור הקורדינטות הוא 1, 2, 3. בסעיף הקודם הוקטור v עצמו היה 1, 2, 3. u היה 1, 2, 3, והפעם וקטור הקורדינטות לפי b הוא 1, 2, 3. זה קצת מבלבל, צריך להיזהר. אז מה אנחנו עושים? אני יודעת את הבסיס b 1 b ו-2b3 כי הוא נתון, אני יודעת את המקדמים בצירוף הלינארי, 1 כפול הראשון, 2 כפול השני, 3 כפול השלישי, מזה נוכל לחשב את ה-v. ד... הנה, v יהיה שווה ל-1 b1 ועוד 2b2 ועוד 3b3. נציב את אברי הבסיס b, תציבו במקום b1, b2, b3, תעשו את החשבון ותקבלו ש-v שווה ל-4, 5, 3. זה מבלבל כי הכל אותו דבר. נכון, שימו לב, כשאנחנו נמצאים ב-FN, וקטורי הקורדינטות והווקטורים עצמם חיצונית נראים אותו הדבר, וזה מאוד מבלבל. אם אני נמצאת ב-R3, וקטורים ב-R3 זה שלשות, וקטורי קורדינטות ב-R3, גם הן שלשות. זה שכתוב פעם שורות, פעם עמודות, זה לא משנה. ב-R3 שורות ועמודות זה יהיה אותו דבר. איך אנחנו מבחינים? מאוד פשוט. זה וקטור קורדינטות, לכן כאן 1, 2, 3 הוא וקטור קורדינטות. לעומת זאת, כאן כתוב v ללא סוגריים מרובעים, ולכן v שכתוב כאן זה הוקטור עצמו, 4, 5, 3. תיזהרו, כי כשאנחנו ב-fn, זה מבלבל. אין הבדל חיצוני בין וקטורי קורדינטות לבין הוקטורים. אך ורק צורת הכתיבה, עם סוגריים מרובעים, ללא סוגריים מרובעים. היו זהירים, זה אכן מבלבל. עכשיו אנחנו עוברים ל-v, מרחב וקטורי כללי, ויש לנו u, v ו-w בלתי תלויים לינארית ב-v. יש לנו גם שני סקלרים, אלפא ובטא, שהם שניהם שונים מ-0. אז יש לי מרחב כללי, יש לי שלושה וקטורים בלתי תלויים, ויש לי שני סקלרים, אלפא ובטא. בואו נראה מה אנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים להוכיח או להפריך, כי אנחנו עוד לא יודעים. האם שני הוקטורים החדשים, u מינוס אלפא v, u מינוס b w, הם בלתי תלויים לינארית ב-v או שלא, נכון או לא נכון, הוכיחו או הפריחו. אז בואו ננתח את המצב. הנה הפתרון. דבר ראשון, שימו לב ש-u, v ו-w ב-v הם בלתי תלויים לינארית, אבל הם לא בסיס של v. לכן, לו הייתי רוצה מאיזושהי סיבה להשתמש בווקטורי קורדינטות, כבר ראינו, כשיש וקטורים בלתי תלויים, אפשר לדבר על קורדינטות ועל מקדמים. אבל פה אין לי בסיס, יש לי וקטורים בלתי תלויים לינארית, אבל לא בסיס. לכן, מה אנחנו עושים? אנחנו נתמקם במרחב, שזה יהיה הבסיס שלו. אני אגדיר את w להיות הספן של u וו. -W. w גדול, מוכל ב-v, תת מרחב וקטורי, ספנטה מתת מרחב נמצא ב-V, עכשיו יש לי מרחב וקטורי, שמה אני יודעת על UV ו-W? UV ו-W הם פורסים ובלתי תלויים לינארית, לכן הם יעברו בסיס עבור W, לא עבור V, אבל עכשיו אני עוברת לעבוד במרחב W במקום במרחב V. עכשיו אני מסתכלת על הוקטורים הנתונים, u מינוס b w נקרא לו b, u מינוס אלפא v נקרא לו a, ואני יודעת שאלה וקטורים במרחב w. כמו שאמרנו, u, v ו-w בלתי תלויים ב-v, ולכן u, v ו-w בלתי תלויים ב-w, והם פורסים את w, ולכן בסיס של w. עכשיו, אני לרגע שוכחת מ-v, ואני חיה לי במרחב w. ששם יש לי כבר בסיס. אני יכולה לחשב את וקטור הקורדינטות של הוקטורים A ו-B ביחס לבסיס B כשאני חיה במרחב W. לא במרחב V, כי שם אין לי בסיס. אני מתמקמת רק ב-W. אז בואו נבדוק מה וקטורי הקורדינטות. אני צריכה לכתוב את A כצירוף לינארי של... U, V ו-W, ולקחת רק את המקדמים. אבל רגע, A שווה ל-1U מינוס אלפא V ועוד 0W, ולכן זה 1 מינוס אלפא 0. B שווה ל-U, 1U מינוס ביטא W, וכמה פעמים V מופיע? 0 פעמים. שימו לב לסדר U, V, W. לכן וקטור קורדינטות של B לפי הבסיס B גדול זה 1 פעם אחת U, 0 פעמים V מינוס בטא פעמים W. חייבים לשמור על הסדר, כי לא לשכוח, כל בסיס שאנחנו לוקחים הוא בסיס סדור. הסדר קובע, ולכן אנחנו מקפידים לרשום לפי הסדר U ראשון, V שני, W שלישי. טוב, עכשיו יש לי וקטורי קורדינטות, גם של A וגם של B. אני יכולה עכשיו לעבוד בתוך F3. שני וקטורים ב-F3, ואני יודעת שהם בלתי תלויים לינארית. ב-F3 מאוד קל לקבוע שהם בלתי תלויים לינארית. למה? הם לא פרופורציונליים. איך אני יודעת שהם לא פרופורציונליים? בואו נבדוק. פה כתוב אחד. פה כתוב 1, לכן כדי להגיע מהווקטור 1 מינוס אלפא 0 לווקטור 1 0 מינוס בטא, צריך לכפול 1 זה אומר שמינוס אלפא צריך להיות שווה ל-0, ו-0 צריך להיות שווה ל-Beta. במילים אחרות, שאלפא ובטא הם 0. אבל רגע, כתוב לי פה שהם שניהם שונים מ-0, ולכן הם לא פרופורציונליים. אז מה אני יודעת? אני יודעת עכשיו שווקטורי הקורדינטות בלתי תלויים לינארית ב-F3. ואם הם בלתי תלויים לינארית ב-F3, הוקטורים A ו-B בלתי תלויים לינארית ב-W. אם הם בלתי תלויים לינארית ב-W, אז הם בלתי תלויים לינארית ב-V, כי W הוא תת מרחב וקטורי של V. אז הנה, התחלנו ב-V, התמקמנו ב-W תת מרחב של V, עברנו ל-F3, עבדנו שם, חזרנו חזרה ל-W וחזרנו חזרה ל-V. כן, מסע ארוך, אבל מבחינת החישובים מאוד קצר. הנה התרגיל השלישי. v מרחב וקטורי מעל f, יש לי b ו-s בסיסים של v. שני בסיסים של v. אנחנו רוצים את כל הסעיפים הבאים להוכיח או להפריך על ידי דוגמה. אז הנה הסעיף הראשון. אומרים לי שיש איזשהו v ב-v. שווקטור הקורדינטות שלו לפי הבסיס B שווה לווקטור הקורדינטות לפי הבסיס S. לקחתי וקטור, חישבתי קורדינטות לפי B, קורדינטות לפי S, בום, קיבלתי את אותו דבר. אני שואלת, האם זה אומר ש-B ו-S חייב להיות אותו בסיס? תחשבו רגע מה אתם חושבים. מקווה שמצאתם מאוד מהר דוגמה נגדית שהטענה לא נכונה, ברור. הרי אמרנו במשפט אחד שווקטור קורדינטות הוא 0, לא משנה לפי איזה בסיס אם ורק אם הווקטור הוא 0. לכן, קחו את הווקטור להיות, את הווקטור V להיות 0, וקטור הקורדינטות שלו לפי B, ווקטור הקורדינטות שלו לפי S, זה ה-0 של FN. זהו, סיימנו. יש לי את אותו וקטור קורדינטות, ותדאגו לקחת שני בסיסים שונים. B ו-S שונים, יאהבו דוגמה נגדית. רגע, אבל אמרנו שכשמוכחים, כשמפריחים צריך להביא דוגמה ספציפית. יש פה קצת דברים כלליים, אמנם v לקחתי ספציפית, אבל b s לא. אז בואו נכתוב דוגמה מפורשת. ניקח v ספציפית, נניח r2, ניקח את v כמו שאמרנו להיות וקטור ה-0, ב-r2 זה 0,0, ניקח שני בסיסים שונים, הנה, b יהיה 1, 0, 0, 1, הבסיס הסטנדרטי, ו-S יהיה הבסיס 1, 0, 1, 1. שני בסיסים שונים של r2. וכמובן, וקטור הקורדינטות של 0 לפי b ושל 0 לפי s, שניהם אותו דבר, 0. אבל הבסיסים לא אותו דבר. הבאנו דוגמה ספציפית. עכשיו יבוא סעיף ב'. אהה. רגע. זה לא פייר לקחת את וקטור האפס. עכשיו אני שואלת את אותה שאלה. קיים וקטור v שהוא לא אפס. מקיים שווקטור הקורדינטות לפי b ווקטור הקורדינטות לפי s שווים, אז עכשיו זה אומר ש-b שווה ל-s? תחשבו על זה עכשיו, אפס כבר לא דוגמה לגיטימית. אמרו לי ש-v הוא לא 0. Mm. אפשר יהיה למצוא מישהו אחר או אי אפשר למצוא מישהו אחר? מה אתם חושבים? אני מקווה... שתשימו לב שגם הפעם הטענה לא נכונה. אפשר עדיין למצוא דוגמה נגדית. שוב נישאר עם r2, אין צורך לקחת מרחב מסובך יותר מ-r2, ובואו ניקח את v להיות הוקטור 1,0. עכשיו ניקח שני בסיסים. הבסיס הראשון, הבסיס הסטנדרטי 1-0-0-1, והבסיס s, כמו שראינו קודם, 1-0-1-1. שימו לב שv הוא וקטור בסיס. גם ב-B וגם ב-S. האם זה חשוב? לא ממש. מה שחשוב הוא שווקטור הקורדינטות לפי B ולפי S אותו דבר, זה פשוט 1-0. לא חייבים לקחת וקטור בסיס. למשל, אם הייתי לוקחת את V להיות 2-0, וקטור הקורדינטות לפי B עדיין היה פעמיים הראשון ועוד 0 השני, לפי הבסיס S פעמיים הראשון ועוד 0 השני, והצלחנו. שימו לב מה הטריק. יש לי שני וקטורי בסיס, כל מה שאני צריכה זה שווקטור הבסיס הראשון יהיה זהה ולהשתמש רק בו. זהו, ואז השני תשימו מה שאתם רוצים, הוא במילא לא משתתף. ולכן הצלחנו למצוא דוגמה נגדית. טוב, אנחנו ממשיכים עם אותם נתונים, ומה הסעיף ג' אומר? טוב, אפס לא הספיק, וקטור קיים לא הספיק. הנה הסעיף הבא. לכל וקטור V מתקיים שווקטור הקורדינטות לפי b שווה לוקטור הקורדינטות לפי s. עכשיו זה אומר ש-b שווה ל-s? אם זה יהיה נכון תמיד לכל וקטור, זה אומר שהבסיסים שווים? Mm. עכשיו, התשובה היא שזה נכון. אם יש פה וקטור, שם וקטור? לא. אבל אם זה כל וקטור, עכשיו הטענה נכונה, ואת זה כמובן צריך להוכיח. אז בואו נוכח, נסמן ב-S את אברי הבסיס S ב-S1 עד SN, אברי הבסיס B, B1 עד BN, שימו לב, אין לי מושג לא מזה S1, לא מ-SN, לא B1, לא BN, מה כן יש לי מושג? אותה כמות בדיוק בשניהם, בכל בסיס יש תמיד את אותה כמות איברים, N וקטורים פורסים ובלתי תלויים. אז כאן יש לי N וכאן יש לי N. עכשיו, מה אנחנו רוצים להראות? רוצים להראות ש-B שווה ל-S, וזכרו, בסיסים הם סדורים. אם אני רוצה להראות ש-B שווה ל-S, אני צריכה לראות ש להראות ש-B1 הוא בדיוק S1, ו-B2 הוא בדיוק S2. כלומר, Bi שווה ל-Si לכל i בין 1 ל-n. לא מספיק להראות ש-B1 נמצא פה איפשהו. לא, בסיסים הם סדורים, צריך עד כדי אפילו כולל הסדר. v1, s1, v2 עם s2, ובואו נוכיח את זה. הוכחה לא ממש מסובכת, והנה הטריק. אנחנו לוקחים את v להיות s1. מה זה אומר s1? הוקטור הראשון בבסיס הראשון. את יודעת שוקטור הקורדינטות של v לפי b שווה לווקטור הקורדינטות של v לפי s. למה? כתוב לי זה נכון תמיד. נכון תמיד, נכון בפרט. בפרט למי? ל-s1. טוב, עכשיו הגיע הזמן לעשות חישובים. אני יודעת ש-V לפי S זה קל, זה אחד וכל השאר אפסים. אם לקחתי את הראשון, כבר ראינו איך זה הולך. אם אני איבר בסיס, פעם אחת האיבר בסיס, אפס על כל השאר. ולכן הקורדינטות של V, שזה בעצם S1, לפי הבסיס S, פעם אחת S1, כל האחרים אפס. רגע, אבל אמרו לי... שזה גם שווה ל-v לפי b, לכן עכשיו אני יודעת מהו וקטור הקורדינטות לפי הבסיס b, זה אחד בכל השאר אפסים. אם יש לי את הקורדינטות ויש לי את הבסיס, הנה, אני יכולה למצוא את הוקטור. למה שווה הוקטור v? אהה, הוקטור v יהיה שווה ל-1 כפול הראשון ו-0 כפול השני וכן הלאה. בואו נכתוב את זה. v יהיה שווה ל-1 b1 ועוד 0 b2 ועוד 0 bn. מצד אחד פה כתוב b1, מצד שני אמרנו ש-v הוא s1. אז מה קיבלתי בסוף? ש-s1 זה b1. רגע, ואם אני אקח את v להיות s2, מה יהיה כתוב כאן? 0, 1 וכל השאר אפסים. ולכן מה יהיה כתוב פה? 0 ב1 ועוד 1 ב2 וכן הלאה. במילים אחרות, באותו אופן אני אקבל, בדיוק אני אעשה את אותו תהליך. ומה אני אקבל? שכל בי שווה לכל SI בהתאמה, ולכן קיבלנו בעצם שהבסיס B שווה בדיוק לבסיס S. זהו חברים, סיימנו להפעם. נתראה בשיעור הבא ונמשיך ללמוד על משפטים שקשורים לבסיס ומימד והקשר שלהם למטריצות. נתראה בשיעור הבא. תודה רבה.